הנערה זיינוקית נקראת אל המלך. חמודה זאתי. אני חושב קטנה מדי, תעבירו. מה? אבל הבאתי לך ממתקים מהשמיני. הבא בתור. הנערה שישיסטית נקראת אל המלך. מה פשר החולצה? מה זאת אומרת? איזה לשלטון? לשלטון? מורדת במלכות שאומרים דרשו המרמוני. הנערה שביסטית נקראת אל המלך. מי את? אני. אני. אתם באים לאני ביום שני. אני לא חושב אני לא חושב שהבנתי. עוד פעם, תגידי לי, מי את? אני לא, אתה מכיר את זה, אדוני, מה קרה לך? מי את? לא, אני לא מבין. המלך לא יבוא, אבל אני גם לא יבוא. היא גם לא תבוא, שמעת? הנערות עדי ורוני נקראות אל המלך. 2 יש לך פה, 2. אני חושב שהן פשוט מושלמות לתפקיד. מה? שתינו? כן. באמת? כן. הן מלכות? לא, משרתות, למטבח. עכשיו! הנערה זרובבלה נקראת אל המלך. צפת! הוועדה זאתי. משוגעת. הנערה הבאה נקראת אל המלך. מי את? אתי. אתי? אתי, מה אתה לא שומע אתי? אומרת לך אתי. אסתר. אסתר, כן אסתר, מהיכן הגעת אלינו? למרחב. למרחב, כן, אני חושב שמעתי את זה מי פעם. תגידי, כן, חינוך תורני ייחודי, נכון? אני מכיר את זה, כן, אני מכיר את זה. אני חושב שאת הארץ הזאת עדיין לא כבשתי. הוא עוד לא כבש, לא יצא לו. אז תגידי לי, מי השליט בממלכה הזאת? שליט? אצלנו יש 3. 3 שליטים? מה, איך הם מסתדרים? מסתדרים. פעם כן, פעם לא. תגידי לי, יש לי שאלה. איך הם מסתדרים? כבודו, אל תעשה פדיחות, שאלת את זה כבר. מסתדרים. ברוך השם. יש לי עוד שאלה חשובה. תגידי לי, איך הם מסתדרים? זה בא לו עם הגיל, זה כבודו מזדקן. מסתדרים. אוקיי, אני מבין. תגידי לי, מה שמם? הרב אבי, הרב עמיחי והרב שם שרפר. שם שרפר כבודו, אתה מכיר אותו? צ'ין צ'ין צ'ון, גולה בשטן, צ'ין צ'ין צ'ון, יאללה בשטן. טוב, אני חושב שמצאתי את שאהבה נפשי. מה? לא, אתה מתבלבל. לא, נפלה פה אי הבנה. אי הבנה? לא. נפלה אי הבנה. סליחה כבודו. לא. שומרים? קחו את יפת התואר הזאת והמליכו אותה למלכת לא. שפרן וכמובן לאשתי. אל תיגעו בי. אוי, בואי איתנו, יש לנו חדר לחדר היסוד של חדר נפשי מקסים, שומרים. קומה שלישית, משקיף לחדר שלנו. חמודה מתרגשת. אמצע הלילה בשושן, ירח מזהיר. תרש, נו מה יש לך? זה לא המילים לעשות לך בוא נשב. סליחה. שומע, חשבו שזה מה זה לא בא לי טוב בזמן האחרון? כן, מה זה? שמעת על הקיצוצים בארמון? אבל לא דואגים לנו כמו פעם. אני יודע, פה אין שוקו בשקית,
פה אין מראה בשירותים, אין בכלל דלתות, אין בכלל מדרגות, אני יודע, עוד כל מיני אלמנטים של עוני. לא, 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 לא. המצב הזה לא יכול להמשיך ככה. צודק, מה אתה מציע? יש לי רעיון. נו, אני שומע. לדעתי אנחנו פשוט נקום נשב. לא אחי, אין מצב, מה זה נראה לך פה? עבודות שירות בשקף 90? אני לא יכול להמשיך עם זה יותר. קומי. לא, לא, לא. המצב הזה לא יכול להמשיך ככה. מה אתה מציע? יש לי רעיון. עוד פעם מקום, עזוב, אחי, ניסינו, לא עובד. לא, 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 לא. בוא. נהרוג אותו. אז בסקילה הוא בחנק. לא, לא, תשמע, אחי. אם כבר רצח, שיהיה בסטייל. אני חושב, נריל את היין שלו. בוא'נה, אחי, זכית בלייק. לייק, הבנת? טוב, עזוב, בוא מאוחר. אני צריך ללכת לעדכן את הסטטוס בפייסבוק, יודע מה זה? על ספר הפנים? תגיד, מה אתה אומר על רוצח? נשמע טוב, לא? אני אגיב לך. מצוין. מה זה? למה לא רואים כלום? זה חסום, רימון. עכשיו אפשר לעדכן את הסטטוסים. אני לא מאמין. בגתן ותרש מתכננים להתנקש בחיי אחשוורוש. לא אתן שישימו יד במלך. ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. תחפשו רשע למצוא, בשביל זה אני כבר פה, אני המן. אתה המן, הוא המן. ואם יהודים אתם, הישמרו על נפשכם, אני המן. אתה המן, הוא המן. הוא המן, הוא שקרן, הוא רשע. הוא נבל, הוא רמאי. הוא רודן, הוא המן, הוא שחצן, אני המן. בראבו, אמן, איזו הופעה. זה שום מרדכי, נכון? אתה מעז לא להשתחוות לי, חצוף, מורד במלכות. לא משועבד לאף אחד. לא אתה המלך, השם הוא המלך. לכו פה כולכם. היהודים האלה, אני פשוט מלא חמה. אז בגללך נגמרה החנה בבית! תתבייש לך, אמן! באמת שזה לא בסדר! כל היום אני עובדת בבית כמו שפחה חרופה! בודדה, גלמודה, לבד בדד, בודד! שקט, אישה! אין לנו שקל על הנשמה! יש דברים חשובים יותר על הראש עכשיו. חשובים יותר ממני! זה היהודים האלה. דעתי נטרפה עליי כבר. יהודים שמי יהודים! נו, אז תיפטר מהם כבר, ואז תוכל לדאוג קצת יותר לאשתך האהובה. גם כן אשתך אהובה. סגלי איך את נראית. אבל היום הייתי במספרה. נו, והיה סגור? לא מצחיק. נו, אז זרש. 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 נו, אז מה נעשה עם היהודים האלה? שנהרוג אותם או שנשמיד אותם? טוב, תראה, להרוג יש לזה קונוטציה יותר חיובית.
המוני כזה. להרוג זה דבר אישי. מוות זה דבר פרטי. כמו תדור פרטי, ששולחים לשם מכתבים פרטיים. פעם היית שולח לי מכתבי אהבה, אמן, עם פרחים ולבבות, ואני הייתי שומרת אותם בקופסה קטנה. עם מנעול קטן מלב, ואז לקחת לי אותה וזרקת ואני, ואני הייתי כל כך נסערת! מה אתה רוצה? פתק, תבחרי פתק. מכתב אהבה? כן! די. לא! תבחרי פתק להשמדה, תאריך להשמדה. אני לא מבינה, זה בלי ניקוד. אדר. מעולה. ומה עם מרדכי? מרדכי יהודי. אני שונאת אותו. את מרדכי אני אשמיד בדרך ארוכה של סבל ואיסורים תתלת על עץ! 50, אמה? עכשיו אתם מבינים למה אשתי? זה שלי. טוב, נו בוא לאכול, יש לך ריימה? לא, שוב היציקה הזאת! אל תצחק! המאכל הזה עובר אצלנו מדור לדור לדור לדור. כן, ועכשיו הוא הגיע עד אלינו, אה? מזל שזמנתי לאכול בארמון. שלום אדוני המלך. ארנון. אדוני המלך? יש בעיה. ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בכל מדינות מלכותך. היהודים. אחלה עם. אבל אל תדאג. מצאתי פתרון, יש לי רעיון גדול. רגע, חכה שנייה, יש לי רעיון יותר גדול. תקשיב כבודו, משהו... תקשיב. בוא ניקח מהיהודים האלה כסף, סתם ככה בלי סיבה, סתם ניקח. מה אתה אומר על זה? יפה, ארנון, מה? ונקרא על זה על שמך? מה אתה אומר? ארנונה. יופי. לא. למה ככה כשאפשר פשוט להרוג אותם? אפילו בחרתי תאריך. אדר. נהדר! יפה אמן, קח את הבת המלך ועשה בה כרצונך. הרצים יצאו דחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. אני יודע. השם יעזור. רק צריך להתפלל. תפילה לעני, חי הטוב, ולפני השם ישפוך זכרו. השם תפילה לעני, חי הטוב, ולפני השם ישפוך זכרו. השם שמעה תפילתי, ושבתי פניך ממני, ביום צר לי הטל על אוזניך, ביום אקרא מהר ענני, ביום אקרא מהר ענני, כי חלו ועשן ימי
בעצמותיי כמו כן ניחר, וככה עשר ויבש ליבי, כי שכחתי מאכול לחמי. אוי אל תסתר פניך ממני, ביום צר לי התל על אוזנך, ביום אקרא מהר ענני, ביום אקרא מהר פניך ממני, ביום צר לי התל על אוזנך, ביום אקרא מהר ענני, ביום אקרא מהר ענני. לפתוח להם מיקרופונים? מה קרה? למה כולם כאן עצובים? נגזרה גזרה קשה מאוד על היהודים. אל תגידי שזה הקטע שהוא רוצה להשמיד אותנו. צר לי. מי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות. עלייך לעזור לנו. טוב, אקרא משתיהם אחשוורוש והמן. צומו עליי. בהצלחה. השם יהיה עמך. אני עייף! אוח, אני עייף, ארנון, בבקשה, תשים לי את השיר המרגיע. ארנון, הבא לי את ספר הזיכרונות, אולי זה יעזור לי להירדם. איפה? ארנון, איפה ששמת אותו, גם זיכרון אין לך? זה בא לי עם הגיל, מאיפה לדעת? פחות כזה. ארנון, תקרא לי, אתה יודע, איזה סיפור כזה, משהו פיקנטי, יפה, מעניין כזה. פיקנטי, אני יודע, פיקנטי, כזה. זה טוב, אתה שומע, כבודו? היו בקטן ותרש, שני סריסי המלך. אתה, הם זממו להרוג אותך, אדוני המלך. כמה נורא, נכון? ופתאום הגיע מרדכי היהודי וגילה לנו את אשר זממו. יענו להורגך. והוא הציל אותך כבודו. איזה סוף יפה, כמה מרגש. איזה יהודי מתוק מדבש. מה אתה אומר, ארנון? מה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו? לא יודע, ומה אתה עושה?
קרא לאמן, לך תקרא לאמן. אמן! אני אומר לך, לך תקרא לו! שקרא לי אמן! שלום אדוני המלך! אני ביקשתי לא להעביר לי כוסות! כן, אסתר! זאת אתי. תשמעי קצת על דיסקרטיות. מה צריך? הדיסקרטיות זה השם השלישי שלי. כן, ומה השני? חוסר? די, יש פה נקשיב. כן, בטח אסתר, כמובן, אין בעיה. את חצי המלכות, אין בעיה. אסתר, מה המצב? מה המצב, כפרה, מה המצב? אתי! היא לא שם! היא נתקעה. אז אמן, בוא, אמן. אמן, תגיד לי מה אתה חושב יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? שהמלך חפץ בעיקרו? הוא מדבר עליי. הוא לא. אני אומר לכם, אין, הוא מדבר עליי. נשבע לכם שלא. אין, עליי! לא. שהמלך חפץ בעיקרו? מה מזמן לא היה? תעשה לו חמשוש בבהרן, עם מנגל וזה על האש. לא, אתה יודע מה, עזוב. קח סוס של המלך, קח בגדי מלכות, קח את הכתר של המלך, ואז תיקח מישהו דפוק קטן כזה, שיסחוב אותו ויצעק, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. יפה אמן, אם כן מה שאמרת, לך ותעשה למרדכי היהודי. מה? ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. ואיטליה? זה הסצנה שלנו. בלי לצחוק, כמו עם דרלים. אמן! מה אתה עושה? ככה משפילים את משפחת אמדתה? מה אתה אוויל? מה אתה? אוויל? מה אתה? אוויל! מאיפה אוצר מילים הזה? מה, את מורה ללשון? כן, אני באמת טובה בלשון. למדתי אצל המורה צורית. מה? בגני פילו בפיאל פועל והתפעל יש דגש תבניתי? ולסיום, כי אם מילת של המשפט מורכב. שמורכבת. מי שמדבר, אתה סוחב פה יהודים כמו עבד. מה יהיה סופך, אמן? מה יהיה סופך? אמן! הנה אתה! אמן! או, מזל, משתה. זה בדיוק מה שמתאים לי עכשיו. האוזניים של אמן באמת נראות כמו עוגיות. כן, בואי נחזור לדברים החשובים. אתם חשובים יותר ממני? היי, זה הטקסט הזרש. אופס. אוקיי. תקשיבי, צריך לבטל את הגזרה ליהודים, להציל את אתי מהארמון, להוציא אותם שם, ולתלות את המן על העץ הקבוע הזה שמרדכי הכין בשבילו, שהוא הכין למרדכי. ולמצוא כבר דרך לחזור הביתה. די, תני למגיעה להתגלגל. אבל אני ממש מתגלגלת לבית, אני מתגלגלת לסיפורים של הרב ניתאי, ואפילו לאנסינים באנגלית ולטישו בזכוכית. אוקיי, אני לא. הכל, רק תחזור כבר. כן, מלכתי, את חצי המלכות, מה בקשתך? אמא למלך טוב, ישנה בקשה שרציתי לבקש ממך. ישנו אדם שרוצה להשמיד את עמי, את היהודים. מי הוא זה ואיזה הוא? איש צר ואויב, המן הרע הזה. איפה זה בא לך? רק כתוב במגילה, לא? מזל שמישהי אחת מקשיבה כשמקריאים את המגילה. אמן? אסתר! אחשוורוש. רוני! ארדון. לא, היי. אסתר! אני לא מבין, גם עכשיו את אשתי אתה רוצה לקחת? אחשוורוש. חרבונה.
חרבונה. מטומטם חרבונה הזה. אוי, לספומי! יש לנו שירה. כן, חרבונה? המן חילץ למרדכי גבוה 50 אמה במטרה לתלותו. אפשר לתלות עליו את המן. יפה חרבונה. אם כן, קח את המן ותלה אותו על העץ. חרבונה, אתה זכור לו טוב? אדוני המלך, אפשר לבקש עוד בקשה? כן? מלכתי את חצי המלכות, מה בקשתך? תבטל את הגזירה על היהודים. שמעתם את הגברת? לא, תחכו לי. גורל אחד שם אותנו כאן, שם אותנו כאן בשושן הזאת. גורל אחד שם אותנו כאן, שם אותנו כאן בשושן הזאת. ניסינו לברוח, ניסינו לשכוח ולא יכולנו לעזור. ניסינו לברוח, ניסינו לשכוח ולא יכולנו לעזור. עברנו המון גזירות של אובדן, הצלחנו לשרוד וכך יהיה לעולם. עברנו המון גזירות של אובדן, הצלחנו לשרוד וכך יהיה לעולם. גם כשקשה צריך לדעת שאנחנו בסוף ניגאל. גם כשקשה צריך לדעת שבסוף אנחנו ניגאל. גם כשקשה צריך לדעת שבסוף אנחנו ניגאל. גם כשקשה צריך לדעת שבסוף אנחנו ניגאל. גורל אחד שם אותנו כאן, שם אותנו כאן בשושן הזאת. והם חיו באושר ובאושר עד עצם היום הזה. ומה יהיה עלינו? כאילו מה יהיה איתנו? בטח דואגים לנו, איך עוזרים עכשיו? נראה לי יש לי. אני צריכה אנשים שמדברים בשפה נורמלית. אני צריכה פיצה טובה. אוקיי, אולי די? אני ממש רוצה הביתה. מה עושים? יש לי די.
סום סום, ייפתח! אוקיי, נו ייפתח! אוקיי, זה לא עובד. טוב, נו נזרום. אברה קדברה! לא, יש לי. סופר קליפרג'ליסטי אקספיאלי. דושס. מה עושים? אוקיי. אנחנו לא מצליחות לחזור! אז מה הבעיה? אני ממש רוצה הביתה. מה שראינו בסרט הזה, קיבלנו פה איזשהו מסר. מי שזוכר, מי שרואה משהו שמתאים לה בנקודה הזאת ש... וואי, זה היה כל כך יפה. מה ראית שם? פשוט לחיות, כבר. זה יופי לחיות. מה עוד? עוד מישהו. דינה, את זוכרת משהו? זה להעריך את מה שיש לי. להעריך את מה שיש לי. יפה מאוד. יפה מאוד. אל תקרא.